דנבר נגטס, האלופה המכהנת מארחת את מינסוטה למשחק מספר 7 היסטורי של סדרה נהדרת. שסיפקה לנו עד עכשיו המון רגעי כדורסל מיוחדים והגיעה לפיק מטורף במשחק מספר 7, שהתחיל בצורה שמאוד מאוד מאפיינת משחק 7. משחק אגרסיבי עם הרבה לחץ, הידיים רועדות, ובתחילת המשחק הידיים של שתי הקבוצות רעדו. מינסוטה, מי שתרם לזה רבות בהתחלה, היה רודי גובר, שהרבה פעמים נחשב כנטל בחלק ההגנתי בשלב הפלייאוף, אבל בשלב הזה הצליח כמו שהוא יודע לשנות הרבה זריקות. בחלק ההגנתי של דנבר המשיכו להביא בליצים על אנטוני אדוארדס, העיקר להוציא לו את הכדור מהידיים ולהרחיק אותו מהסל. לא משהו מיוחד שלא ראינו בשאר הסדרה, וזה משאיר את שאר השחקנים בקבוצה לייצר מהלכים גדולים, ואמור להוציא את אדוארדס מהמשחק. והאמת שבהתחלה זה הלך טוב, שבחלק ההגנתי שוב ההשפעה של רודי גובר, ומתחילת הסדרה שומר על אירון גורדון בדיוק בשביל המהלכים האלו להיות המטריה האווירית שמגיעה לעזרה. סכר נפתח עם שלשה של ג'מאל מרי על קארל אנטוני טאונס, שבצד השני ניצל את המיסמט שיש לו בחלק ההתקפי וזרק מעליו, שם שתי נקויות ראשונות עבור מינסוטה. בחלק ההתקפי של דנבר, מה שעבד לטוב גם בחלקים קודמים בסדרה, זה לתת ליוקיץ' להוביל כדור, וזה יצר לה מבטים טובים, וזה הוריד את הלחץ מג'מאל מרי, שיכל יותר להתפרע בהתקפות מעבר ולהתמקד בלהיות הפינישר של הקבוצה. עכשיו אני רוצה להתמקד גם במקדניאל, שהיה שחקן קריטי מאוד במשחק הקודם עם 21 נקודות. דניאלס, כבר טענתי בעבר שלדעתי הוא השומר פרימיטר הכי טוב שיש היום בליגה, וההשפעה ההגנתית שלו היא אסטרונומית, שבחלק ההתקפי הוא אמור להיות כביכול האופציה האחרונה יחד עם רודי גובר, הוא בדרך כלל יושב בפינה הרחוקה, וברגע שמגיעים לדאבלים על אנטוני אדוארדס, הוא אמור לקבל את הכדור במידה והכדור עובר בין כמה ידיים, בצד הרחוק כסוג של אופציה אחרונה. בחלק ההגנתי, כמו שאמרתי, ההשפעה שלו נהדרת, תראו איזה יופי של עזרה הגנתית, חוסם את אירון גורדון נקי לחלוטין בטבעת, איזה שחקן הגנה. אחד הגורמים הקריטיים בחלק ההגנתי, לדעתי אפילו יותר מרודי גובר, לעובדה שמינסוטה הצליחה להשיג מבטים טובים בהתקפות מעבר גם בשלבים קודמים של הסדרה. לו ולאדוארדס יש תפקיד מכריע שמוציאים את הכדור מהידיים של אדוארדס, שאומנם היה עם שלושה אסיסטים ברבע הראשון וקיבל כמה החלטות טובות בחלק ההתקפי בכל מה שקשור למסירות, אבל היה רק על אחד מחמש. במובן הזה אני חושב שהצליח לדנבר, אבל בצד השני, מי שהצליח לחפות על זה והיה קריטי גם במשחק הקודם וגם ברבע הראשון כאן, ג'יידן מקדניאלס עם 5 נקודות ו4 ריבאונדים, 3 מהם בהתקפה במהלך הרבע הראשון, יחד עם עוד 6 נקודות בהתקפה של קארל אנטוני טאונס, אחרי שוב החלטה טובה של אדוארדס לשחרר את הכדור בזמן, מה שמכניס את ההגנה של דנבר לרוטציה, והוא מסיים עוד 2 נקודות שמעלות את מינסוטה ליתרון 7 מוקדם. ואז בצד השני, אחרי שהתקשתה ב6.5 דקות של משחק עם רק 5 נקודות, ניקולה יוקיץ' הצליח לפתוח את ההגנה של מינסוטה, 6 נקודות אישיות ואפקטיביות בחלק ההתקפי, אבל יותר מהכל 4 אסיסטים. הוא מפעיל את כל שאר החברים שלו מסביב, שבינתיים אדוארדס לא היה בעניינים, וגם שהצליח להשיג זריקה טובה היא הלכה החוצה. סיים רק עם 1 מ-5 הרבע הראשון, אבל למזלו היה לו עזרה מכל השחקנים מסביב. בהמשך לכל הסדרה כמעט, אנחנו מדברים כאן על סקור נמוך שמשחק בעיקר לטובתה של מינסוטה במהלך הרבע הראשון, אבל כשמדברים על משחק 7 אין חוקיות, וכשמדברים על שחקנים שמגיעים בקלאץ' ולמשחקים חשובים, ג'מאל מרי אמנם היה לא טוב במהלך הפלייאוף, אבל המשחק הזה הוא הגיע, וכבר ברבע הראשון הוא מסיים עם 13 נקודות ב-5 מ-10 מהשדה, ועם שתי שלשות גדולות בסיום הרבע, נותן לדנבר יתרון אחרי שהייתה כבר במינוס 7 ומוריד אותה ביתרון 5, 24-19 בסיום הרבע. מומנטום של דנבר המשיך גם בתחילת הרבע השני, עם הגנה פנטסטית שהצליחה לייצר סטופים הגנתיים ועצרה את ההתקפה של מינסוטה על 4 מ-16 סך הכל לאורך כל הרבע, כשהיא מוציאה לאדוארדס את הכדור מהידיים וגורמת לשחקנים אחרים לקבל החלטות לא טובות. גם הזריקות קשות שנכנסו הלכו הרבה לצבע, ופתאום הם כבר בדו ספרתי. פה צריך להגיד שוב החיסרון הגדול של מינסוטה, כי בחלק ההתקפי הם מאוד תלויים באנטוני אדוארדס, לכן גם אמרתי בתחילת הפלייאוף שאפשר לראות כמה הם דומיננטים הרבה בזכות ההגנה. קודם כל, מי שהגיע בפעם מי יודע כמה במהלך המשחקים האלו זה ג'יידן מקדניאלס בשני צידי המגרש, עם 5 נקודות חשובות מבחינת מינסוטה כדי לעצור את הדימום, אבל הוא עשה 3 עבירות מהירות וירד הספסל בשלב הזה, ובדקות שהוא לא היה על המגרש, חיסרון ההגנתי שלו הורגש משמעותית, במיוחד אצל ג'מאל מרי, שהיה עם 11 נקודות ברבע הזה והמשיך את המחצית הראשונה המצוינת שלו. 24 נקודות היו לו במחצית, הוביל את קלעי שתי הקבוצות, ובשלב הזה דנבר גם שולטת בצבע וגם שולטת בריבאונד ההתקפה, היו לה 8 ריבאונדים בהתקפה במהלך המחצית הראשונה, שיוקיץ' לבדו מוריד 15 ריבאונדים, 3 ריבאונדים פחות מאשר כל מינסוטה במהלך המחצית. התחושה באוויר בשלב הזה כאילו זה גדול על מינסוטה, וכאן מהלך שאולי מסכם את כל המחצית. אדוארדס חוטף מסירה של יוקיץ', ובצד השני התקפה של 2-2, וקריסטיאן בראון יורד וחוסם את קונלי בחלק ההגנתי, ומהצד השני, 2 שניות לאחר מכן, 3 שחקנים על 1, וג'מאל מרי מסיים את זה עם סל, 2 נקודות נוספות שמעלות את דנבר ליתרון 15 בסיום המחצית, 53-38 לזכותה של דנבר, שנראית עם ידה על העליונה בשלב הזה. שעד היום אף קבוצה במשחק 7 לא חזרה מפיגור כל כך גדול כמו יתרון 15, ובתחילת הרבע השלישי היתרון רק הלך וגדל, ההגנה של דנבר המשיכה
המשיך להקשות על אנטוני אדוארדס שהיה רק על אחד משבע במחצית הראשונה. ואני זוקף לזכותו את העובדה שגם כאן, לדוגמה בהתקפות מעבר, הוא כן מנסה לתת אקסטרה פס, למרות שזאת החלטה לא חכמה לדעתי לתת את זה לגובר. זה לא שהוא קפה את עצמו למשחק בצורה נוראית, במקרה הזה ההחלטה עצמה לא השתלמה, והסתיימה בצד השני בשלשה של ג'מאל מרי שמעלה דנבר ליתרון 20. באמת צריך לתת המון כבוד להגנה של דנבר ומה שהיא עשתה במהלך כל הסדרה הזאת בחלק ההגנתי, את איך שהיא טיפלה באדוארדס, שבמקרה הזה, שוב אני חוזר ואומר, לא הכריח את עצמו על המשחק, ונותן כאן אקסטרה פס למקדניאלס לשלשה פנויה שצוללת פנימה. זה שחרר משהו בהתקפה של מינסוטה, כי מקדניאלס זה שחקן שמקבל הכי הרבה חופש בקבוצה, והנה התקפה לאחר מכן, הוא מתחיל התקפה טובה מאוד של מינסוטה, שמסדרת מבט נהדר לאנטוני אדוארדס, שהולך החוצה, אבל שימו לב לשחקנים שכאן שולחים לריבאון ההתקפה, קונלי, לוקח ריבאון התקפה שנותן עוד פוזשן, אבל אדוארדס היה נראה כמו הצל של עצמו בשלב הזה, היה סך הכל על 1 מ-9 מהשדה. אבל מינסוטה, אמרתי את זה הרבה פעמים, היא קבוצה שניזנת קודם כל מהחלק ההגנתי, ומהעובדה שהיא מצליחה לנעול שחקנים כמו ג'מאל מרי, לייצר סטופים הגנתיים ומהם לייצר נקודות בצד השני, כאן זה עזר לאדוארדס סוף סוף לעלות על הלוח במחצית השנייה. ועם כל הקרדיט להגנה של מינסוטה שעושה עבודה מצוינת, עדיין דנבר הצליחה להשיג מבטים טובים מאוד ל3, היא פשוט לא הצליחה לקלוע ברבע השלישי באחוזים טובים. אגב, גם מינסוטה, במיוחד אנטוני אדוארדס, אבל פשוט הכדורים לא צללו פנימה. ושוב אני אזקוף כאן לזכותו שגם בדקות האלה כשלא הלך לו, הוא עדיין ידע למצוא את השחקנים מסביב. כאן מקדניאלס שמקבל שוב כדור בפינה ושם עוד שלשה חשובה מאוד שמורידה את זה לחד ספרתי. על הנוכחות ההגנתית של מקדניאלס וכמה הוא תורם לקבוצה דיברתי המון. עצם זה שהוא נותן כאן תפוקה גם בחלק ההתקפי זה פלוס אדיר. זה מביא למצב שאי אפשר להגיע ממנו לעזרה, ומינסוטה יכולה להעניש ברגע שמגיעים לדאבל האגרסיבי על אנטוני אדוארדס. ועדיין עם כל זאת צריך להגיד, זה לא שההתקפה של מינסוטה הבריקה, זה יותר ההגנה של מינסוטה הייתה אדירה, וההתקפה של דנבר הייתה בסלאמפ רציני. חלק מזה אפשר לזקוף לזכותה של מינסוטה, חלק אפשר לזקוף לזכות ההחטאות שלהם, פשוט שעמדו על קשת השלוש. אדוארדס שעד לרגע זה היה לא טוב, הצליח לייצר נקודות בעיקר בהתקפות מתפרצות, מעברים, דרך ההגנה, ובשיניים מינסוטה מצליחה לגרד את ההפרש עוד ועוד עד למצב שזה רק מינוס 2, אחרי שהיה כבר פלוס 20 בתחילת הרבע השלישי. שומרת את דנבר על 5 מ-19 מהשדה, 1 מ-10 מהשלוש, רוב הזריקות של דנבר מהשלוש, זה משהו שהם בדרך כלל לא עושים, ופה הרבה קרדיט שוב לאינטנסיביות ההגנתית שלהם. את הרבע הזה, אדוארדס מסיים בתור הקלעי המוביל עם 9 נקודות ושלשה גדולה שקובעת את תוצאת הרבע השלישי, 66-67 לזכותה של דנבר. בתחילת הרבע הרביעי, מינסוטה משלימה את המהפך עם אנד וואן אדיר של רודי גובר, שמחטיא את העונשין, אבל מעלה את מינסוטה ליתרון נקודה. הצד ההגנתי ממשיכים להקשות על יוקיץ' וגובר עם עוד מהלך גדול בחלק ההתקפי, הפעם אסיס לנז ריד שמסיים כאן עוד 2 נקודות. מנגד, אדוארדס מסדר לנז ריד שלשה שהולכת החוצה, ומקדניאלס מגיע שם לריבאון ההתקפה בשביל לייצר עוד פוזשן ושתי נקודות חשובות מאוד. גם כשהוא מוריד כדור לרצפה ופתאום מראה שהוא יכול לעשות הרבה יותר מאשר רק 3&D. מנגד, פורטר ג'וניור עוצר את הבצורת מחוץ לקשת של דנבר עם שלשה קשה, ומייק קונלי מחזיר לו מנגד. אבל דבר ששווה לשים לב אליו זה שניקולה יוקיץ' לקח 5 שלשות במהלך הרבע האחרון. חלקן הגדול צריך להגיד שלשות פנויות לחלוטין, אבל היה נראה שהוא כבר מתעייף בשלב הזה, והיה לו קשה יותר להיכנס לצבע, במיוחד מתחשב בכך שהוא לא נח כמעט במהלך המשחק. אבל אז המהלך של המשחק, רודי גובר בסוף שעון מסתובב ונותן זריקה, אני לא חושב שאי פעם בקריירה שלו הוא שם, אחרי הגנה מצוינת של דנבר, הכדור הזה צולל פנימה, שמנגד יוקיץ' עם עוד שלשה גדולה מוריד את ההפרש חזרה ל3. אדוארדס המשיך להתקשות, אבל יוקיץ' מבחינתו התקשה בחלק ההגנתי בכל מה שקשור לסגירה לריבאונד. שימו לב כבר לתנועות שלו, אפשר לראות שהוא מאוד עייף בשלב הזה. במקרה הזה זה עלה לדנבר בשתי זריקות עונשין של רודי גובר, שעמד בלחץ ושם אותם. חייב להגיד, רודי גובר הגיע קלאץ' ברבע האחרון בחלק ההתקפי דווקא. והצד השני, תראו את ההתנפלות הזאת של 3 שחקנים על יוקיץ' שמצליח לקחת כאן ריבאונד התקפה, נז ריד חוסם אותו מאחור. אצל דנבר בינתיים, ג'מאל מרי, איש הקלאץ' שלהם ברבע הרביעי, התעורר, ומנגד, שימו לב, שחרור מצוין של אנטוני אדוארדס לנז ריד, שמסיים כאן 2 נקודות בטבעת ומחזיר את היתרון ל5. שוב ג'מאל מרי, שוב סל מחצי מרחק, הפעם מוריד את היתרון ל3, אבל שוב ריבאונד ההתקפה פגם מאוד בדנבר. שימו לב כאן לרודי גובר, שיוקיץ' לא מצליח להסתדר איתו, ומצליח לסדר עוד פוזשן דרך ריבאונד ההתקפה אחרי החטאה של נז ריד, מה שהופך להיות עוד החטאה של אנטוני אדוארדס ועוד ריבאונד התקפה של נז ריד, שהולך לשתי זריקות עונשין, מעלה את ההפרש חזרה ל5, אחד העין. שימו לב כמה יוקיץ' היה רחוק מהמהלך בשלב הזה. ובינתיים בחלק ההגנתי, אנטוני אדוארדס ממש התעקש לשמור על ג'מאל מרי, הוא לא היה מוכן לשום חילוף, ועשה את זה בצורה מדהימה. באמת כיף כל כך לראות את זה, שנז ריד גם מביא תוספת אדירה מהספסל, וכאן חוסם את יוקיץ', כמו שאמרתי, כמעט ולא נח מתחילת המשחק, ששוב פגע בהם בריבאון ההגנה. הפעם זה נז ריד שתוקף כאן את ריבאון ההתקפה אחרי החטאה של אדוארדס, מסיים כאן פוטבק דנק נהדר. ובחלק ההגנתי, אדוארדס מנתב ממש את ג'מאל מרי ליד שמאל שלו, מייק קונלי קורא את זה, תוקף את יד שמאל, חוטף את הכדור בזמן, מינסוטה כאילו הריחה דם ותקפה ישר את החיה הפצועה. אדוארדס מקבל את הכדור אחרי החטיפה הזאת בפינה לשלשה פנויה לחלוטין, וצוללת פנימה ומעלה את מינסוטה ליתרון 10, שזה הסל היחיד של אדוארדס במהלך הרבע.
הרבע הרביעי. צד השני, יוקיץ' המשיך עם הזריקות הפחות אופייניות שלו מבחינת הכמות מחוץ לקשת, והצליח להוציא עבירה שישית מרודי גובר. נוסף לעובדה שהוא הצליח לייצר כאן כדור ביניים בחלק ההגנתי עם חטיפה למייק קונלי, והפך להיות עוד כדור ביניים אחרי שבראון השתלט על הכדור הזה, אבל מי שקפץ עליו זה מקדניאלס משום מקום, והשאיר את הכדור אצל מינסוטה כשאין הרבה זמן על השעון. אדוארד זה היה חייב לקחת זריקה, לקח זריקה שהלכה החוצה. שלב הזה זה היה נראה אבוד, אבל אז פתאום, אחרי שתי נקויות של ג'מאל מרי, איבוד כדור רשלני של אנטוני טאונס ואדוארדס מייצר פתאום איזושהי תקוונת חזרה לדנבר, שמצליחה להוריד את זה לחמש. קונלי לוקח את פורטר ג'וניור לטבעת, מחטיא את הזריקה, ושוב ריבאון התקפה. הפעם אנטוני טאונס מסיים את זה עם שתי נקודות, שגם סוגרות כאן את סיפור המשחק, אחרי שמקדניאל שם ארבע זריקות עונשין, ומעלות את מינסוטה לגמר המערב. פעם השנייה בהיסטוריה, מינסוטה מראה המון אופי ומצליחה לנצח משחק שבע בחוץ. איזה קבוצה מרגשת ואיזה סדרה. חברים, תודה רבה שצפיתם, מה שכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ, לעוד מעקבים אחרי פלייאוף ה-NBA. עם ישראל חי. יאללה ביי.